Sí, bueno, ya me echan encima, ¿qué más? ¡Esto me viene! בשבילי הזוכה זה את בנות, עשו סיבור בואו נמשיך לשלב השלישי אז ככה אגב, את אוהבת ריקוד? בעלי חיים, איזה בעל חיים יש לך? נחש. נחש? ומה את אוהבת לעשות בזמן החופשי שלך שאת לא בבני דור? משחקת עם עליזה, הנחש. יאללה, תעשי לנו סיבוב! קבלו אותה את הגר! מציירת שרה, רוקדת אנחנו אוהבים בחורות רב תחומיות ומה את עושה? חתם זה לרום על איפה אני יודע יאללה שור עושה עושה שכולם חולמים על כזאת בטן. אני חושבת שזה מבין שעשו דבר כזה בארץ. אני חושבת שאני רוצה לזכות בקטנים. יאללה, יאללה! Yeah.